תראי לי, סע. זה וידאו? כן. זה ארוך אמא? עכשיו זה קצר ממש. נו בסדר, ככה הוא צריך. מה? למה שכנעת אותי לקצר משלוש וחצי? אמא די, ככה הוא צריך. תתחיל לבכות. היא בוכה יותר ממך. אני בטוחה שאני בכלל הסכמתי. מה את עושה? זה בסדר. אז תראה לסיפור. לא, תסתכל עליה. לא, מה עשית? זה לא מצחיק, אמא, יאללה. אני בסרט, אבל אני בסרט. אנחנו גלחת עם כיוון הצמיחה, זה לא... מה זה, סרט של מאבד מזון. אתם לא תוכלו לראות את זה אחר כך, אני עושה בחילה, כי אני אז נמצאת. בואו החוצה. תשאירי את זה לאסלה. אני חושבת... בועז! די, די. נראה לי זה קצר מדי. די, זה יגדל. אז אחרי זה אני אקצר. זה יגדל עוד אמא, חודש. תעשי... את לא עושה לי כל בטוח, אני דוקר אותך. בוא לראות רגע. לא, לא, זה לראות. נהוג שפה זה יותר קצר, ואז זה קצת יותר ארוך. נהוג למי? איזה אורך זה היה? איזה אורך זה היה? עכשיו זה על 2. איזה אורך זה היה עד עכשיו? איזה אורך זה? זה 2. די, נו. באמת 2. איזה אורך זה? עכשיו העליתי ל3. לא נכון, עשית 2 קליקים, שמעתי. לא. די, נו, יגדל השיער עוד חודש, תפסיקו אני לא להתבכיין. רוצה שהיא תעשה לי את הכל באורך שונה. לא את זה, תעשי איך שזה היה. אללה איתך, שיש פה ספרי עבודה לה. לא סתם מלחמתי פיזיקה. אתה דביל כי אני רציתי, עכשיו אתה רואה, עכשיו יש פסים. נכון. איזה דפוק. מה פסים? דפוק אתה, למה אתה מכריח אותי לעשות מה שאני תעשי מה שאני רוצה? רוצה. נו אמא, מה נו עם יכולה לא לתפקדת. רגע, בואי נשאיר לו את זה בשקית. נו, אבא, בוא צלם. הוא מכריח אותי לעשות לו ממש קצר. ככה צריך. זה ממש קצר, לא? אבא, גל, ככה צריך. מהר יותר. תסתובב לשם. היא עושה לך ביט. תשאירי את זה, אמא. עוד מסתובב. איך קוראים לאתר ששמת לי ואיך שמת לי אותו? מיני נובה ובמועדפים. של בועז? לא, בפייבוריט שמה. למה לא בבועז? את זוכרת שתמיד היו אומרים לי שכאילו סיפרתי אותו לא טוב כי יש לו גל פה? כן. בסוף הגל חזר. אתה רוצה הכל אורך אחד? כן. אוקיי. נו! נו. זה פטריה. תקשיבי, זה סרט. כן, יש? זה סרט, את לא קולטת כאילו. אבל תראה במראה. רואים את כל תראה במראה! למה? תעשי לו עכשיו כאן פס באמצע. לא, אבל באמצע ארוך. לא, די! ככה עושים פה יותר ארוך. אמא, אני אדקור בסדר, אותך, אני בסדר. אספר את עצמי. לא. אספר את עצמי. בוא, תחזיק אותו, תקשור אותו למיטה. לא, גל. לא, אתה לא נורמלי. מה שאני עושה? על מה עשית אבל? על איזה מספר עשית?